ההברחות של נשק. בתוך עזה כבר לא הייתה דרך המנהרות. כבר הייתה להם יכולת להכניס את זה במשאיות בגבול. למה צריך מנהרות? אתה משלם, אתה מקבל. המקור, כלומר, מאיפה זה מגיע? הרוב מגיע מאיראן. נשק צלפים שתפסנו בעזה היה בשימוש חמאס מאזור הנובה. זה משק תעשייה צבאית של איראן. נשק איראני, כל מה שיש לכם פה, הכל תוצרת איראן. צריך חמאס חלש ומורתע, שהוא יישאר ככה עם האף מעל המים. זה היה מושג ששמעתי בהרבה מאוד דיונים. עם מה תקפו אותנו ב7 באוקטובר? עם כפכפים וקלצ'ניקובים וטנדרים. אחרי שישראל יצא מרצועת עזה, לא האמנתי שיחזור לשם שוב. קיוויתי שמה שראיתי בפילדלפי יישאר זיכרון רחוק עד שיתפוגג, וזהו. אבל מהר מאוד היה ברור שעזה לא מתכוונת להיעלם לשום מקום. כיפת ברזל יצרה אשליה שהכל בסדר ובשליטה. הטכנולוגיה תנצח את הכל. עוד גדרות מתוחכמות ועוד מיירטים. העיקר שיהיה שקט, אבל זה היה שקט מדומה. לאורך פילדלפי עסקי ההברחות רק הלכו והתעצמו, מעל ומתחת לקרקע. יש כאן מהצד המצרי הרבה משפחות של בדואים שמצאו הזדמנות נפלאה להרוויח כסף, ולהרוויח כסף טוב. הם משתפים פעולה עם פלסטינים, מי שנותן להם כסף עבור המנהרות האלה. זה הכנסות גדולות, מאות של מיליונים של דולרים שהם מכניסים כל שנה. זה תקציב של מדינה קטנה באזרח התיכון. כן, בואו נתקדם מהחלונות. אפלס מכל חלון יכול לעוף עלינו פה איזה RPG, לא? כן. זה כמו מחלקה שסיימה הכשרה בב"ח, סיים דוח, נכנסו לתוך המלחמה. פה לפני חצי שנה כבר היה אירוע רב נפגעים, 4 חבר'ה שנפלו, חברים מאוד טובים פה של החבר'ה, עברו איתם את כל ההכשרה. התרגלתם לישון על מזרונים של עזתים? מזרונים זה פינוק. מעשנים הרבה? נפלת על מחלקה חזקה ההורים רואים? ואתה פה ברפיח ואכפת לך אם ההורים שלך ידעו אם אתה מעשן או לא. יפה, אהבתי. איזה ריספקט להורים. נראה מאוד מלחמה אגרסיבית, המלחמה הזאת. אתה נלחמת פה בשנות ה-80, אנחנו גומרים פה את העבודה. ועוד שינוי היסטורי, היום ציר פילדלפי כבר לא בשליטת ישראל. כוחות מצריים מזוינים ישלטו בציר המוות שקבע כל כך הרבה חללים ישראלים. התחזיות הקודרות של מתנגדי ההתנתקות התממשו במהירות. למרות שישראל הסכימה שמצרים תשדרג את כוחותיה בפילדלפי, מכוח שיטור מוחלש שאפשר לשחד לצבא מצרי אמיתי, בצד העזתי של הציר שרר כאוס מוחלט. זה היום השני ברציפות שבו מתאחדת רפיח הפלסטינית עם רפיח המצרית למגינת ליבה, שלא לומר לחרדתה של ישראל. על פני ציר פילדלפי, המקום המאובטח ביותר, ששימש עד הפינוי להברחות רק מתחת לפני השטח, עוברים כעת מעל לפני השטח ובגלוי פלסטינים מצד אל צד, בלי שמישהו עוצר בעדם. קונים מצרכים וסיגריות ברפיח המצרית ופוגשים בני משפחה שלא ראו שנים רבות. חמאס ניצל את אובדן השליטה של הרשות הפלסטינית והעצים עוד יותר את תעשיית ההברחות בפילדלפי בדרך להפוך לצבא של ממש. מפגן הכוח המשמעותי הראשון שלו היה שימוש במנהרה לחטיפת החייל גלעד שליט שהכניסה את ישראל לסחרור. מטרת הפעולה הזאת היא להביא בסופו של דבר להחזרתו בשלום של רב"ט גלעד שליט אל ביתו ואל משפחתו. כשנתיים אחרי ההתנתקות הפך חמאס לשליט הבלעדי של רצועת עזה. זה התחיל בניצחון מוחץ בבחירות הדמוקרטיות הראשונות ברשות הפלסטינית שנערכו ב-2006 בלחץ אמריקאי, והמשיך בקרבות קשים עם המשטרה הפלסטינית ואנשי פתח. אתם הרסתם כל התשתית של אש"ף ושל הרשות הפלסטינית במנגני ביטחון הפלסטיני במלחמה נגד האינתיפאדה השנייה. ואחרי ככה השארתם את הכוחות הביטחון הפלסטיני בלי כלום. אחרי שעלה חמאס, אז השוטרים השופים ברחו וקפצו מעל הגדרות לכיוון ישראל, כן? The election was a mistake.
This was during the Bush administration, and they had a belief that elections were always self-correcting. בפעם הראשונה שלט חמאס בגלוי בצד העזתי של פילדלפי, ובמדינת חמאסטן שנוסדה ברצועה, הפכו ההברחות ממצרים לממוסדות. פתאום החמאס נשם לרווחה, והבין שנפתחו השערים, ואפשר להתחיל לעבוד בצורה הרבה יותר קלה. במעבר רפיח היה מנגנון שישבו שם פקחים אירופאים עם רשות פלסטינית, עם יכולת שלנו לראות בזמן אמת את מה שקורה במעבר, מי עובר, מי לא עובר, אבל כל זה התפרק בבת אחת כשחמאס השתלט, האירופאים ברחו משם, אבל למעשה חמאס עבר לנהל את מעבר רפיח, ומשם והלאה הם העבירו דרך מעבר רפיח כמעט כל מה שהם רצו. בישראל חוסר שביעות רצון וביקורת חריפה על מצרים, המעלימה עין ומאפשרת הברחות של חומרי נפץ בהיקפים מדאיגים ביותר. זה שעשינו הסכם עם מצרים, עשינו עם הגנרלים של מצרים הסכם. השנאה לישראל מפעפעת שם בעומק. זה יכול להיות השוטר, זה יכול להיות האיש במעבר הגבול, זה יכול להיות בכל מקום. פרסום ראשון, פלסטינים שהתאמנו באיראן ובסוריה הוחדרו לרצועה כדי לאמן ולבנות שם מערך לחימה דוגמת לבנון. מומחים איראנים היו נכנסים לרצועת עזה, פעילי חמאס היו יוצאים דרך המנהרות, טסים לאיראן, עוברים הדרכות. בערך 70% מהתקציב חמאס צבאי זה איראן. כל עוד אחמד יאסין היה בחיים, הוא לא הסכים לדבר עם האיראנים. הוא היה מנותק טוטלית מהשיעים, ולא היה מוכן לשתף איתם פעולה, לא בידע ובטח לא לקבל מהם כסף. אז אלה שהחליפו אותו היו מנהיגים חלשים יותר, ששיתפו פעולה וחיפשו כסף ומקור מימון, וככה הגיעו להיות חלק מהזרוע של האיראנים. מקימים את צבא החמאס, משתמשים בהגדרות של חטיבות, יחידות מיוחדות, נוח'בות. בניין הכוח הלך והתעצם, כולל הברחת טילים איראנים מאוד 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 משמעותיים. מאיראן לסודן, מסודן למצרים, ממצרים לסיני ומסיני לתוך עזה, זה המסלול. הצד המצרי הוא לא בידוק אופטימלי, נגיד את זה בעדינות. אתה משלם קצת כסף לאותו קצין שהיום במשמרת, והוא הולך לשירותים בזמן שהמשאית נכנסת. זה מאוד פשוט. השיפור ביכולות הצבאיות של חמאס הוביל לטפטוף בלתי פוסק של ירי רקטות וטילים, ששודרגו בטווח והפכו לקטלניים יותר. לישראל היה ברור שככה אי אפשר להמשיך, אבל אף אחד לא העז לדמיין שליטה מחודשת ברצועה. וכך, הסתפק צה"ל במבצעים מוגבלים של הפצצות מהאוויר, סיכולים ממוקדים וכניסות קרקעיות מצומצמות, לרוב בקרבת הגדר. כל כמה שנים מבצע, שבסיומו הכריזו תמיד קברניטי המדינה, ניצחנו. חמאס חטף מכה שהוא לא ראה מאז שהוא נולד. בשנת 2011 התרחש אירוע ששינה באופן דרמטי את העולם הערבי, והשפיע ישירות גם על ציר פילדלפי. מיליוני אזרחים ברחבי המזרח התיכון יצאו לרחובות בדרישה לשינוי המשטר הדיקטטורי במדינות ערב. בקהיר הצליחו ההמונים להדיח את הנשיא מובארק, שאחרי 30 שנות שלטון נשלח למאסר. It was Balagan over there. Suddenly they found a lot of people from Hamas, from the tunnels, came to Cairo and they opened all the prisons, free Dr. Morsi, the ex-president of Muslimin, and a lot of people, and they killed a lot of soldiers and they killed a lot of officers. Hamas people freed Morsi? Yeah, came from the tunnels to Sinai, and from Sinai by cars, 4x4, and went to Cairo. We are saying enough with the regime! This is a corrupt regime! All Egyptians were happy about evolution. Everyone was happy that Mubarak, after 30 years ago on, everybody is looking for the democracy, about the freedom, about the new president. So nobody was concentrated or focused about Hamas. Why did the Hamas terrorists came to free Morsi from jail? Hamas is a part of Muslim Brotherhood. כשנה אחרי הדחת מובארק נערכו לראשונה בחירות דמוקרטיות במצרים, בהן זכה נציג האחים המוסלמים, מוחמד מורסי. בצד המצרי ובצד העזתי של ציר פילדלפי שלטו עכשיו האחים המוסלמים. כאן נורה אדומה נדלקת. כאשר החמאס מהצד הזה, האחים המוסלמים מהצד הזה, ולכן סביר להניח שהקשר ביניהם יתחזק
עם המשמעויות שלו לגבי ציר פילדלפי. ואכן, כך היה. העבירו את האמצעים למחרטות, קרסמות, כל מה שאיתו אפשר לעשות נשק מדויק יותר. יכולת לעבור עם מה שאתה רק רוצה. אם היו להם טנקים, היו יכולים לעבור עם טנקים. זאת אומרת, היה כאן אור ירוק מלמעלה, להמשיך את כל מה שהם עשו קודם, אבל ביתר שאת. כשאני בוחן את הישגי המבצע, הם הושגו אחד לאחד. שנה בדיוק לאחר שמורסי נבחר לנשיא מצרים, יצאו שוב ההמונים לרחובות ודרשו להדיחו. מורסי חזר לכלא והוא הואשם בין השאר בשיתוף פעולה עם חמאס. מי שהתמנה במקומו היה שר ההגנה עבד אל פתאח א-סיסי. בינתיים נוצלו התהפוכות השלטוניות במצרים על ידי אסלאמיסטים קיצוניים ויוצאי אל-קאעידה, שהקימו בצפון סיני מובלעת של דאעש. הם פועלים שם בחופש מוחלט, הם כובשים בסיסי צבא, ולצבא המצרי אין תשובה. דאעש בסיני, שכל שנה הרג שוטרים וחיילים במספרים מדהימים, 300, 400. המצרים הבינו שאת הפצועים שלהם החמאס מפנה לעזה לטיפול בתי חולים בעזה. הם התחרפנו. אז כשהסיסי עולה לשלטון, הם חסמו מנהרות, הם הרסו מנהרות, הם הציפו מנהרות. הוא מציף את המנהרות במי ים, יש כאלה שאומרים במי ביוב, ואומרים שהוא מרעיל את העזתים, וקוראים לו בוגד, אבל הוא לא חדל. בעצם המצרים העיזו לעשות משהו שאנחנו לא העזנו לעשות, והם פינו את רפיח המצרי, מה שהשאיר להם מרחב מאוד גדול, חשוף, שבו הם יכלו להתמודד עם המנהרות יחסית בקלות. אז סיסי סתם חלק מהמנהרות, אבל תבין, ברגע שהכל עבר דרך המעבר, אז מה הם צריכים את המנהרות? החמאס הוכה קשות, והוא לא קיבל אף לא אחד מהתנאים שהוא הציב להפסקת אש. בניסיון להכריע את דאעש בצפון סיני, הקים א-סיסי מיליציה מקומית חמושה של בדואים בראשותו של אחד ממנהיגי שבט הרבין, אברהים אל-ארג'אני. שבט הרבין היה מעורב בהברחות בין סיני לרצועה דרך פילדלפי, ואל-ארג'אני, שהוריו נולדו בעזה ואף ישב בכלא במצרים, הפך לאיש החזק של השלטון המצרי בחצי האי סיני. אל-ארג'אני. Arjani, they call him now King of Sinai or President of Sinai because he is the leader now in everything in Sinai. He was in jail for 3 years. Why? Because he kidnapped, I think, 3 or 4 soldiers. This organization that he started, Arjani, is armed with weapons. اتحاد القبائل العربية, like Wagner in Russia. This organization helped Egyptian army to destroy the ISIS in Sinai. No ISIS in Sinai now? It's quite. אחרי שהמיליציה שבראשה עמד סייעה לצבא מצרים לנצח את דאעש בסיני, קיבל אל-ארג'אני באופן לא פורמלי את השליטה בצד המצרי של מעבר רפיח. לפי פרסומים, חברה השייכת לתאגיד שבראשו הוא עומד, הרוויחה סכומי עתק מהענקת שירותי VIP למעבר סחורות ובני אדם בין מצרים לעזה. ארג'אני מתחיל להיות איש העשיר על חשבון של העזתים, על חשבון המסכנים האלה. How did he become so rich? Nobody knows exactly. He is close friend of Mahmoud al-Sisi, the son of al-Sisi, manager in the Egyptian intelligence, and they have very, very good cooperation together, and they are friends. החברה ששייכת לארג'אני היא מנהלת את המעבר מהצד המצרי, שהוא השלטון, הוא הריבון שם. הכוח הצבאי שלו בסיני יותר גדול מהכוח של הצבא המצרי. כל דבר שנכנס או יוצא, או כל אחד שנכנס או יוצא, חייב לשלם לו.
Everyone who says that Gaza was an open-air prison for the people who lived there, it might be true, but it was not an open-air prison for Hamas. They got whatever they wanted. They got whatever they needed. Most of that was not coming through Philadelphia. Most of it was coming over Rafah. Overground, not underground. והדבר הכי מפתיע, הכי מדהים בעיניי, זה כל הנושא של מעבר סלאח א-דין. מעטים לדבר עליו. נפתח מעבר חדש, שער סלאח א-דין, שדרכו התחילו להיכנס משאיות עם סחורות וכל מיני דברים, ושיש בהם הרבה מאוד מרכיבים דו-שימושיים, שלא ברור מי פיקח על הדבר הזה בכלל. והרבה מאוד מהחומרים האלה בסופו של דבר שירתו את החמאס. אני לא שמעתי בצד הישראלי כל צעקה על הדבר הזה. אני לא חושב שיש מישהו שיכול לטעון שלא ידענו שהדברים האלה קורים, אבל פשוט העדפנו לא לטפל בזה. תראה, היום בדיעבד אפשר להגיד שהיינו צריכים להיות הרבה יותר דרוכים והרבה יותר קשובים ולהניח את הדברים על השולחן. This border, why would the U.S. suddenly make this a priority? When there are threats to Israel, we assume that Israel will be focused on it and they'll raise it with us. But Israel was not raising it as an issue. אנחנו תמיד היינו מאוד רגישים ביחסים שלנו עם המצרים, לא לפגוע בהם, לכבד את הרגישויות שלהם, ושילמנו על זה מחירים. It's not logical. Not logical. I don't believe so. No, never. Sisi or Egypt will not accept that. No. How did they get the Iranian weapons? I told you, from the tunnels. All the tunnels were closed from the Egyptian side. Most of the tunnels, yeah. So how did they get the weapons? I told you, many tunnels. It's not one or two. Hundreds. נשארו מנהרות הברחה. חלק מהם גילה צה"ל עכשיו במבצע שלו בפילדלפי. מה שצה"ל גילה זה שרוב המנהרות אכן סתומות. אבל חלק מהמנהרות מאוד מתוחכמות, מנהרות בצורת חטא, רש, כאלה עמוקות ומתפצלות, הם עדיין הצליחו להחזיק. אבל אכן, המסה הקריטית עברה למעבר רפיח. Where is the video of that? Give me one satellite said that, okay, that is truck with weapons come from Philadelphia port. Nothing. מי שבינתיים משתלט על חמאס ברצועה היה יחיא סינואר שנידון בישראל לכמה מאסרי עולם על רצח משתפי פעולה. תחת הנהגתו של סינואר ששב לעזה במסגרת עסקת שליט, הפכה חפירת המנהרות מאמצעי להברחת נשק מתחת לפילדלפי לאסטרטגיה ההתקפית של חמאס מול צה"ל. ברחבי הרצועה נחפרו מאות קילומטרים של מנהרות שזכו לכינוי המטרו של עזה ושירתו את צבא חמאס שכבר מנה עשרות אלפי חמושים. لدينا اليوم مئات الكيلومترات من الأنفاق تحت الأرض فسيخرج له أبناؤنا ستخرجون له أنتم وإخوانكم من باطن الأرض ستتفتح الأرض. אנחנו פגענו פגיעה קשה בפעילות התת-קרקעית של החמאס. המטרו של חמאס הפך מנכס אסטרטגי למלכודת מוות של מחבלים. ليجهز كل واحد عنده بندقية بندقيته ومن ليس عنده بندقية فليجهز ساطوره أو يجهز بلطه أو سكينه. למרות האיומים המפורשים של סינואר, ישראל נמנעה מלתקוף את חמאס ויצא לשני מבצעים גדולים דווקא נגד הג'יהאד האסלאמי. מבצע עלות השחר החזיר לישראל את היוזמה, החזיר את ההרתעה הישראלית. שינינו את המשוואה. הזלזול באויב, זה הכישרון שלך, אבל זה מה שקרה. כשאתה אומר הם, מי הם בכלל? מי זה? מי זה? אז בסוף אתה חוטף. את ה7 לאוקטובר, צה"ל ושב"כ היו אמורים למנוע. נקודה, סימן קריאה. בואו נסתכל פנימה, אנחנו כמדינת ישראל, כמה תרמנו לדבר הזה? I think what happened in 7 of October is good for Israel. Of course, it's a catastrophe, but Israel had good benefits. You destroy Gaza, you destroy Hamas, you destroy Hezbollah, Syria. המלחמה בעזה היום תסתיים בהכרעה. החמאס בעזה יוכרע. הוא לא יהיה השליט בעזה. זה שיצאנו משם חד צדדית, מה-14 קילומטר האלה, אז טעינו, אנחנו מתקנים את הטעות. הוא לא פועל יוצא של הסכם. עזה תהיה מנותקת ממצרים. כדי להשיג את זה, כל האמצעים כשרים.
הפסקת האש בעזה הסתיימה. כללי המשחק השתנו, שערי הגיהנום ייפתחו. צה"ל החל בשבוע שעבר בבניית ציר מורג בדרום הרצועה שתכליתו לנתק את רפיח מח'אן יונס. זאת תהיה הפילדלפי השנייה, ציר פילדלפי הנוסף. צריך להבין, רפיח נהרסה יותר מירושימה. המחיקה של רפיח באחוזים מבחינת מספר המבנים שנהרסו היא יותר גדולה מהרס של פצצת אטום. אנחנו הפעלנו חמולות בעזה שמתנגדות לחמאס. מה רע בזה? זה רק טוב. יאסר אבו שבאב, תושב רפיח, בן 32 ממוצא בדואי, הכל קורה במזרח רפיח, קרוב מאוד למקום שבו פועלים כוחות צה"ל. ואני יוצא לדילוג לבית ספר. מה אתה רוצה עוד? אני רוצה את המנהרה מתחת לציר פילדלפי, אני רוצה שתראו לי. אני לא יכול לפרט על מה יש ומה אין שם. זה שאני נמצא פה היום, זה כדי לשלול את היכולת הזאת. תודה רבה, חבר'ה, תודה על הכל. תודה לכם, חבר'ה. סמג"ד, שמרו על עצמכם, חבר'ה, אה? תהיו בריאים, יהיה לכם כל טוב. ג'מבר, אתה מוציא אותם? תשמור לי עליהם, אה? יאללה, מקווה שזאת תהיה הפעם האחרונה שלי ברפיח, ever. שלא נחזור לפה אף פעם, אחי. אני חושב שלא יהיה אפשר לעזוב את פילדלפי, לא בדור הזה. אני כפלסטיני, אני מעדיף אולי שנסגור את הגבול עם מצרים. עד שיהיה שם אפשרות ששלטון אמיתי, מצרי, יכול לשלוט בגבול שם. אבל כל פעם שהחמולות, הבדואית, הערג'ני, הוא שמנהל את הדברים שם, המצב ימשיך ככה, הברחות תמשיך. עכשיו אני, אחרי הרעיון הזה, לא יכול להיכנס למצרים, זהו. יש לא מעט אנשים שאני מכיר היום, גם כבוגרים, שלא רוצים לדבר על מה שהיה שם. מבחינתם ציר פילדלפי, זה היה ונגמר בשנת 2004, כשהיינו שם. אין ספק שיש תחושת החמצה. כי האיום הכי גדול, שבעצם יצר את ה7 באוקטובר, עם כל הנשק שנכנס לשם והיכולות, ידענו מאיפה זה מגיע. כאן 40. זה היה עלינו למנוע אותו. 3, 2, 1. צריך לתקן לקו.